ב-13.10.1949 עלו על הקרקע בכפר הנטוש כפר לם המתיישבים הראשונים. המתיישבים שהגיעו מאנגליה ודרום אפריקה היו חניכי תנועת הנוער אבונים, ובשם זה גם קראו ליישוב החדש. 70 שנה מאוחר יותר ישבו צאצאי החלוצים הראשונים והחליטו לעשות מעשה. כל מי שגדל באבונים, אז קראנו לזה משק, בשנות ה-50 וה-60, והייתה לו ילדות טובה כמו שלנו, זה לא היה רק בזכות ההורים, היו לנו הורים טובים לכולם, אבל זה היה בזכות החבורה של האנשים שגרו כאן באותם שנים, ושניהלו את המשק. רצינו כל כך להודות להם, וככה התחיל להתגלגל הרעיון של כיכר המייסדים ופסל וכל מה שנעשה כאן עד היום. אני חוויתי את כל הקשיים בהתחלה, שלא היה חשמל, לא היה כביש, לא היה בדירה שלנו שירותים, לא היה מקלחת, לא היה הכל. ומה שמעניין שהיום מתייחסים לדברים האלה בתור culture shock, הלם תרבות. ואני בכלל לא התייחסתי לזה ככה, זה היה הרפתקה הכל. יוזמי הפסל לא היו צריכים ללכת רחוק כדי למצוא את הפסל שיגשים את חלומם. לקבל את ההצעה ליצור את הפסל עבור הכיכר, זה היה הזדמנות לדבר בצורה לא ישירה קודם כל עם סבא שלי ועם סבים, או נקרא באמת עם הרבה מייסדים. זה לצאת איזשהו קרב כדי לשמר משהו שמאוד ברור לי שהיה פה במושב הזה. זה התחיל מלפיד מאוד גדול, הפך למשהו שהולך ונחמד, וכאילו הביאו לי נר, דור שלישי, של משהו שבעיניי מאוד סימל את המקום הזה. והיה צריך לעשות הזדמנות אחרונה להגדיל את הלהבה הזאת. ערן וובר, הפסל, הוא לא היחיד מבני הבונים שיש בליבו הערכה רבה למייסדי המושב. למרות שכסף לא היה והיו תקופות נורא נורא קשות, היה לנו ילדות עשירה ומגוונת, והחבורה של הבונים הייתה משפחה. ועד היום אנחנו מתייחסים לזה כמשפחה גרעינית מאוד חמה ומאוד תומכת. כשריססו אותם ב-DDT, בנמל חיפה, הם היו מאוד גאים, הם אמרו זאת מדינה מתוקנת. באנו למדינה שאכפת לה מהאזרחים שלה. הם היו אנשים משכילים. הם היו אנשים רחבי אופקים, הם היו מסורים לעבודה בצורה כמעט מוגזמת, העבודה הייתה ערך עליון, ויחד עם כל זה, הם מצאו זמן לתת לנו תרבות, הם עשו חגים שאי אפשר לתאר, קשה לדמיין אפילו מה שאנחנו קיבלנו בתור ילדים. בעת שערן החל בצעדים הראשונים לתכנון הפסל ויצירתו, החל גיוס הכספים למימון הפרויקט. הפסל הוקם אך ורק מהכספים של התורמים, של בנים, של או נכדים, של מקימי היישוב, שהיה להם חשוב, ההנצחה, שההורים שלהם או הסבים שלהם יונצחו, אבל כן תודה. אט אט צמח הפסל העשוי ברזל ובטון, מבטא את דרכו המיוחדת של הפסל להתבונן על דור המייסדים. זוכרת ענקי הילדות שלי, ואני הייתי צריך לייצר את ענק הילדות שלי מבחינתי. האימפקט שלי מול הדור המייסדים זה הענקים. אז גם היה צריך להרים את הפסל לגבעים מסוימים כדי לתת לו, נקרא לזה קצת כוחות שונים מהאדם הרגיל. מצד שני, אולי היה צריך להפוך להיות איזשהו, להעלות לו לאיזה מעמד אל או מעמד של אידאל כלשהו, אז היה צריך בכל מיני מובנים להחזיר אותו לאדמה. בחודש יולי 2020 הסתיים תהליך היצירה. נותר רק שלב אחד חשוב, הצבת הפסל במרכז כיכר המייסדים של מושב הבונים.
תודה לכל החברים, התורמים, המתנדבים, חברי הוועד המקומי והאגודה השיתופית מושב הבונים שסייעו למימוש הפרויקט.